141, פרק מאוד מאוד יפה, הוא ממשיך לדבר הרב קוק על הגאווה. תגיד לי, יש לכם, זה עדיין פועל שם? כי אחרת יש את שלי. לא, זה פועל, לוקח את שלי, זה השני. אה, זה השני. אם תצטרך זה ייצר באמצע, תוכל לקחת את שלי. זה עולם הטכנולוגיה. אז אנחנו פה מתחילים מחדש, מוסר אביך, עמוד 141, פרטי מידת הגאווה והכבוד בדיבור ובמעשה. יש בקטע זה משהו מאוד מאוד חשוב, מאוד מעניין, ושהוא קשור לאו דווקא לגאווה, גם למידות אחרות, הוא כותב את זה בפירוש הרב קוק. כותב הרב קוק, כמו שאדם צריך להתרחק מגאווה ולא להיות בעל גאווה, כמובן, אסור לעשות דברים שמביאים לגאווה. זאת אומרת, כמו שבעריות יש איסור, נגיד, להיות עם מרווה, להיות עם אישה אסורה, ויש איסור של קרבה, לחבק, לנשק, להתייחד, שזה גזירה. שבת, יש איסור לחלל שבת, אבל יש גם איסור של דיבור בדברי חוב בשבת. זה מין גזירה. עכשיו, איך אתה רואה את הגזירה הזאת? אז בדרך כלל, איך רואים את זה? בדרך כלל רואים את זה שזה גבול. אסור לך לעשות את זה כדי שלא תעשה את זה. אסור לך לדבר דיבורי חוב בשבת כי זה יביא אותך לעשות מלאכה. אסור לך לחבק ערווה, כי זה יביא אותך לשכב איתה. אסור לך לעשות איזשהו מנהג של גאווה, כי זה יביא אותך להיות גאה. זה איך שמפרשים בדרך כלל. בא הרב קוק ואומר, זה לא ככה. תדע לך שגם הגזירה היא במהות משהו לא טוב. הדיבור בשבת, בדברי חול, במהות זה לא טוב. הקרבה לערווה, גם אם לא שוכבים איתה, במהות זה לא טוב. וגם דיבור של גאווה, תמים, בשביל אולי שבן אדם חושב, יש לו סיבה טובה, לעשות את זה דיבור של גאווה, זה לא רק לא טוב בגלל מה שזה מביא, במהות יש בגזירה משהו של התכלית עצמו האסור. ונראה את הדברים בפנים. הגזירה זה הסייג? כן, הסייג. הגזירה, הסייג, אומר הרב קוק, הסייג זה יותר. אבא זצ"ל גם כתב דברים ממש דומים. לא ראה את הרב קוק, אבל כתב ממש דברים דומים לגבי איסורים דרבנן. כתב את זה בפירושו למסכת גיטין. בכלל, ושמעתי אותו הרבה פעמים, אומר את הרעיון הזה. אז בכלל המצווה של איסור הגאווה הוא להתרחק מכל דבר שמעורר את מידותיו ותכונתו לגאווה. זאת אומרת, יש פה כל מיני דברים, לארגן איזשהו טקס שנותן איזשהו כבוד גדול, דברים כאלה, שזה יכול להביא לגאווה, אבל זה לא הגאווה בעצמו. ונראה ברור, כמו שמצינו ניבול פה באיסורי עריות, דיבול פה, זאת אומרת, דיבור גס ואיסורי עריות, הוא דבר שהיה בכלל ויצא מן הכלל המין על הכלל כולו. זאת אומרת, כמו איסור דיבול פה, מבינים שאף על פי שהאיסור זה גדר, זה כשהבן אדם לא יבוא, בגלל הדיבור הלא יפה, יבוא לעשות מעשה, מבינים שגם הדבר הזה עצמו זה לא טוב, אז מהדבר הזה אתה לומד בכל המידות האחרות, שגם הגזירה היא חלק מן האיסור. כי יהיו הדודים שאסור למטות בדיבוריו, ומה שמעורו לכל דבר איסור שקרוב לנטייה. וכמו שבניבול פה, על פי מה שכתב בצדק יחסית במסילת ישרים, אז אתה מיודע נוצאתו, שעיקר הדין שהוא שהאיסור הוא מצד הרוותו של דיבור בעצמו, ולא מצד הגשת הבאתו לאיסור עצמו. זאת אומרת, כבר הריאל כבר כתב את הרעיון הזה, שהניבול פה, יש בזה עצם האיסור,
לא רק מצד זה שיביא את הבן אדם לבוא איסור ערווה. כן, גם בכל עניין דיבור, שכפי שנוהגו מעורר את הלב, לאיזה דבר רע, כמו לגבה וחנופה או כיוצא בו. כל דיבור שיביא את האדם לגאווה, אז אף על פי שזה לא הביא אותו לגאווה, הדיבור הזה כבר בעצם הוא דבר לא טוב. ואף אם על מה יאמר אדם שאינו חושש על זה מצד טיבו, בכל מקום באיסור הקיים, אם באמת לא יקרה לו כלום, לא, זה לא יקרה לו כלום, אם כל זה זה איסור. רק לחסיד גדול מאוד, כמו שמדרגות הדורות הקדמונים. מסופר על רב שהיה מחבק את אחותו, שזה אסור לשק את אחותו, ואז הוא אמר, אני בשבילי זה כמו, זה כמו, זה לא מעורר אותו. אסור לי להגיד את אחותי? עקרונית, כן. כן, ככה נפסק בשולחן ערוך. ככה נפסק בשולחן ערוך. אם אני לא רוצה לסבירה? מה? אם אני רוצה להתנהג ככה סבירה? צריך להשתדל להתנהג ככה. צריך להשתדל. יש לומר, נדבר על זה אחר כך, ונבחר. בסדר? כן, זה הרבה הרבה שואלים את השאלה שאתה שואל. יש חברות מסוימות שזה דבר רגיל לגמרי. ולכן הדבר הזה הוא קצת קשה. הרבה תלמידים לומדים בישיבה, ופתאום חורים את הדבר הזה, את האיסור הזה, ולא ידעו עליו בכלל. וצריך הרבה חוכמה איך ליישם אותו למעשה שלא יגיע לקרע במשפחות. יש לומר שהוא טעם אם רואה צורך שעה לכך. אומרים בראש ברב בדת קליגה דידה. ועדיין צריך עיון עם הדבר מוחלט. שאולי איסורי הפה מצד עצם האיסור הם ועשינו בעי גם לבריות ובשבת. זאת אומרת, האיסור בדיבור יותר חמור מהאיסור עם החיבוק לערווה. הדיבור יכול להיות שוודאי וודאי גם לכולם זה איסור מצד עצמו. שהדיבור אסור, וכמו כן בעבוד הזרה, הוא איסור עצמי. ויש לו משהו עדין בכל איסורים. ועל כל פנים לאותם שאדם נוטה להם בטבע, ודאי שיש לו טבע לעשות את הדברים האלה שזה אסור. נמצא. מי שמדבר דברים שיביאו לידי גאווה, יש בזה שני איסורים. מדבר בצורה גבתנית, הוא מדבר בצורה מתנשאת. אז גאווה וניבול פה של גאווה. יש גאווה, אז יביא אותו לגאווה, יש בזה גאווה. אבל יש גם בזה דיבור של גאווה שהוא איסור לפני עצמו. ואם אינו מביאו, אם זה לא יהפוך אותו לבעל גאווה, אז כל פעם אומרים, מאחד לא פלא. הוא לא מנע את עצמו מאיסור של דיבור של גאווה שהוא איסור עצמי. כן? גם גירוי יצר הרע בנפשו, פשיטה שלא בעריות בלבד הדבר, כי בכל מה שהיה טיבו שוקט ונח כבר, ועל ידי מעשה מכניס עצמו בדרך המביאו לרע, אין מכניסים אותו מלחיצותו של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, כל דבר שבן אדם עושה שהוא הכנה לדבר רע, אף על פי שלא מתכוון לעשות את הדבר רע, לעשות את ההכנה זה כבר דבר לא טוב, לפי ערך הרע מסובב מזה. עכשיו, הוא בא ואומר, יש לפעמים יוצא מן הכלל. אמנם, אם במקום דבר מצווה, צריך לדבר דברים שנראים כגאווה, יכול להיות מורה, מטרה, אדם צריך פה להעביר איזושהי התנהגות שלא הוביל את אנשים. מותר מצד כלל תעשה דוחה לא תעשה, במקום שאי אפשר לקיים את שניהם. אפשר להתיר במקרים האלו. ויראינו שהגיש בעצמו שאי אפשר לו בשום אופן שיביא תיקון הנכסה לו כאם על ידי דבריו אלה. שהוא חייב לדבר את הדברים הקשות האלה, אחרת הוא לא יוכל להצליח למטרה שלו. עוז מחויבו להיזהר שלא יבוא לידי עצם של גאווה, וענף הותר בדיחוי ענף העשה שדוחה אותו. זאת אומרת, אנחנו ראינו פה שגם הדברים המביאים לאיסור, הם כבר איסור בפני עצמו. לפעמים יש מקום להתיר אותם, כשיש פה איזשהו צורך גדול, אם המטרה היא מטרה
היא מטרה אילאית, מצד עשה, דוחה, לא תעשה. אבל זה מאוד מאוד חשוב. הקטע שלמדנו פה, כתוב מאוד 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 יסודי, שהגזרות, הן לא רק גזרות, יש להן בהן כבר איזשהו איסור בעצם. יש לנו איזה כלל שתלמיד חכם שאין בו שמינית שבשמינית בגאווה. אין לו תלמיד חכם. צריך שיהיה משהו. אבל בחתונות של... אנחנו...